אומנויות הלחימה הן ספורט סיני מסורתי עתיק יומין. נכון יהיה לומר אפילו מסורת תרבותית גנוזה. ריקוד לעומת זאת הינו אומנות פיזית אקספרסיבית, הבאה לידי ביטוי ועל ידי תנועות גוף כאמצעי להדדיות ולחיבור בין הגוף לנפש האדם. קונג פו דאנס, שילוב של אומנויות לחימה וריקוד, הוא ניסיון חדשני לפרש את התרבות המסורתית יחד עם אומנות סינית עכשווית. מייסדי ורקדני הלהקה הינם אומנים אידיאליסטים של שפת גוף זו, וחיפושם המתמיד אחר משמעות בחיים גורם להתפרצות התשוקה בריקוד ובתנועה. קונג פו דאנס הוא צורת הביטוי המיוחדת והייחודית שלהם. החיבור והמיזוג בין תנועות פיזיות סיניות באופיין לבין מוזיקת עולם הרהיבה גורם לשילוב ייחודי ולאומנות פורצת גבולות מיוחדת במינה. 11 רקדנים בין הגילאים 18 עד 26, אמני תורת הלחימה קונג פו, אשר החלו את לימודיהם בבית הספר של מנזר השאולין, נאספו על ידי המאסטרית הואה ווי, שגידלה וטיפחה אותם מגיל 9 תחת חסותה המלאה. מפיקת הטלוויזיה לואי לי, אשר התוודעה אליהם לאחר שהופיעו בערבי מופע של ג'קי צ'אן, כוכב העל של עולם הקונג פו, החליטה ליצור עמם מופע ייחודי אשר טרם נראה כמותו. לואי לי, שהייתה בעברה רקדנית בלט ומחול עכשווי, הפכה היכרות זו לחשיבה יצירתית עם חבורת האומנים. שנה שלמה עבדו הרקדנים תחת שרביט ניצוחה של לואי לי, אשר העבידה אותם בשיעורי בלט ומחול, ויצרה עמם את הערב המיוחד הזה המוגש לנו, לקהל בישראל. המופע הועלה לראשונה לפני כשנה, ומאז מועלה ברחבי העולם במפגני ענק ומופעי במה רבים ואחרים. המופע משלב את כל האלמנטים של תורת הקונג פו, המביאה לבמה חשיבה מסורתית לצד תרבות החיים הסינית.